אנחנו עם דודי פטימר, חוקר המוזיקה, מוזיקולוג ממעריב. בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב, מה שלומכם? כיף גדול, מה שלומך? מעולה, מעולה, תודה. הילדים חזרו ללימודים אחרי ש... ואיזה קונספט אנחנו? מה? אני גם לבד. שמעים את השיחה שלכם על הטכנאי שבא, אני יודע, להתקין את המצות לילדים בשעה 8, משהו כזה. כן, היה נחמד. אתה רוצה שנעשה פינה בלחש? זה מה שאתה רומז לי? לא, תגיד לי, רגע, היום אנחנו לכבוד הראשון בספטמבר, כרגיל באיחור, עושים פינת שירי בית ספר בעצם, נכון? נכון מאוד, פינת שירי בית ספר, שירי לימודים כאלה, ולחש זה לא נראה לי מתאים, אתה יודע, בגלל שהשירים האלה, אין תלמיד, בוא נגיד שאין תלמיד, מבחינת תלמידים אין תלמיד שהוא שקט. יש עניין עם שירי בית ספר, כי חצי זה אהבה למורה, שירים אירוטיים למורה. של תלמיד שאוהב מורה, שזה פחות הקטע, ויש שירים. שירי חבר'ה. שירי חבר'ה, ואחרי זה יש את טונה עם י' א' 2, שזה שירי... נכון, אבל בואו נכין את זה, אבל המורה. המסגרת דרכה עליי. לא קיבלה אותי כתלמיד ברמת השרון. כן, הייתי תלמיד פח, והנה, נהייתי רפר. קיבלתי 70. כן. בואו נתחיל באהבה למורה. קדימה. יאללה, אהבה למורה, לוח וגיר, זה כאילו השיר האולטימטיבי לכך, לו היית קצת פחות המורה שלי, פנטזיה, של תלמיד על המורה שלו. מילים של רוטבליט, לחן של שמולי קראוס. כן. בוא נשמע טעימה, מה אתה שיר, הנה, הוא מאחורינו, שומעים אותו. שיר מאוד מאוד בעייתי. מאוד בעייתי. תסלח לי, כאילו. למה? מה, איפה המילים שלו? בוא נחפש את המילים. כאילו אדיפלי כזה נשמע. כן, לא יודע. לו רק היית קצת פחות המורה שלי, לו רק היית קצת יותר נערה שלי, הייתי מראה לך מי הוא הילד הכי מפותח בכיתה, פתחי, זה לא נשמע לך בעייתי? אני פשוט חושב שזה שיר לא טוב. אם אתה מקשיב לו, הוא פשוט שיר לא כיפי. אז סליחה דוד קריבושה פה באולפן. לא, לא כיף לי. אני ודודי חושבים שזה שיר מצוין. לא, זה כמבקר המוזיקה. הוא נשמע כמו קופסת מוזיקה כזאת של בובות. לודניקה. תקשיב לו רגע, תשים רגע. זה נשמע לך. תקשיב, תקשיב לשיר. זה ממש ג'פרסון איירפליין. כן, פה. בקיצור. באינסטרומנטל. ויש כזו. הם מלגנים שם בכזו. בקיצור. אחד השירים היחידים. סתם תיאטרון רומני כושל. טוב, בוא נתקדם. אגב, אגב, אגב. השיר הזה יצא ב-71, עוד שיר שיצא ב-71, וגם קיבל ביקורת בעייתית. של גבר בוגר שמאוהב בנערת בית ספר, בילדה. היי, גימנסיה בטוח, נכון? נכון, אני רואה אותה בדרך לגימנסיה של ארי, גם רוטבליט כתב את זה. זה, שיר מהמם אבל. שיר מהמם בלחן, אבל גם בטקסט. האם כבר מישהו ידע את המלכה של האוגדה? סליחה, יש גם אוגדה אחר כך. זה נורא, זה בעייתי בטירוף, זה פשוט אין... תראה, שימו את רוטבליט בזה שהוא הופך את האישה בשיר הזה לאובייקט מיני ומעורר פדופיליה. זה שיר על סטוקר, מה זאת אומרת? זה שיר של חרמנים מזדקנים. הוא טען, כן. פעם יכלו להתחמק מביקורת על ידי טיעון נוראי. כן, היום זה לא נראה לי היה עובר. כן, זה שיר מדהים אבל. מלחין, רגע, מלחין? גבריאלו, ויקי גבריאלו. זה מלך. מאלבום בדשת של אביגדור. בוא נה, הם ישבו, תחשוב, הם ישבו, הקליטו מסביבה מלא אנשים, ואף אחד לא אמר, חבר'ה, יש לנו ילדות. כולם היו מסוממים. וואו. תגיד, אגב, השאלה האמיתית, יש מישהי שזה באמת נכתב עליה, אני רואה? לא, לא, לא. לא מישהי ספציפית. אולי הכלבה של אריאל זילבר? כי זה תמיד נגמר בכלבה של אריאל זילבר. לא? טוב. איזה עוד שירים יש? איזה עוד שירים? שיר יותר עצוב, יותר בלדה, שיעור מולדת. אפרים שמיר, מיודענו. כן, אפרים שמיר, מכברת, אז בבית הספר. למעשה זה שיר ששמיר הלחין וכתב בפולנית, שעוד קראו לו פימה שמוקלר. לפני שהוא עלה לארץ, הוא כתב על הילדות שלו בפולין, לא, אתה יודע, חידשת לי, אני הייתי בטוח שזה שיר שהוא ורט פשוט על ידה, אוקיי, לא ידעתי שהוא כתב את זה בפולנית. לא, לא, הוא כתב את זה במקור בפולנית, כתב הלחין בפולנית על הילדות שלו. רגע, יש לי מחאה. מה המחאה? המחאה היא שזה לא שיר בית ספר, זה סך הכל התמונה תלויה באיזה כבר. קוראים לשיר שיעור מולדת. אלימור כתב את הגרסה העברית. אלימור בגרסה העברית חזר כאילו בשיר לימי ילדותו בבית ספר א' ד' גורדון, תל אביב. א' דל גורדון בתל אביב? כן, לא בגבעתיים. זה שיר עמק. זה שיר על עמק ישראל. אז בבית הספר, השיעורי היסטוריה. יאללה, מתי מגיעים לתונה? עכשיו. באמת?
אוקיי. אוי. זה הכי פרשי, בוא נגיד. זה אשי. זה אני מתאהב. אתה יודע למה? כי כשבארצות הברית, בדטרויט, הם כותבים שירים על איך בשיעור ספרות מישהו ירה למורה בראש, אני מבין את הכעס. אבל ברמת שרון, שאמא שמה לו קוקו במקום שוגי בסקית, ובגלל זה הלכה לו הילדות, זה לא מרגיש לי אמין כל הזעם הזה. זה שיר שמבקר את הסיסטם. כן, אבל הוא גם קצת אידיוטי. נגיד, בחלו אותו על עד, בטח שיבדחו אותך, זה אנגלית, בטח שיבדחו אותך. איך לא ידעו להכיל את הנפש המיוחדת שלי במערכת הקשה הזאת, נכון? נכון, נכון. למה לא שמים לב לילדים הרגישים? אבל שיר תפס דווקא. כן, השיר תפס, השיר תפס. מה, אלה כל שירי הבתי? זהו. אני עכשיו רוצה להחזיר אתכם לגן. קצת אחורה. גן זה טוב. גן זה טוב, גן זה טוב. זה גם עכשיו... מה למדת בגן היום? אתם זוכרים את השיר הזה? לא. מה למדת בגן היום? ילדי, משהו כזה. ילד קטן שלי, שיר פול כזה של הדודאים, צמד הדודאים. במקור שיר אמריקאי, What did you learn in school today? באנגלית זה מה למדת בבית הספר. בעברית חיים חפר החליט לקחת אותנו לגן. זה נראה לי לא שיר שבאמת עבר את רף השיר הטוב במדינת ישראל. אבל יש את... נחשב לקלאסיקה, אבל יש פה משפט מחאתי, למשל, מה למדת בגן היום? שמנהיגים עוד לא שיקרו. אופה. רק הם לא תמיד דיברו. נחמד. שהם הקימו את המדינה, ולכן אנחנו בוחרים בהם מדי שנה. בוא נשמע את זה שנייה, כי נראה לי שזה פחות מקרים. ילד מתוק שלי שתל אביב היא עיר יפה שאין עמל מה זה? זה השיר של אביב גפן נכון זה איפה גשם כבד עומד ליפול זה של דילן בכלל את זה לימדו אותי בגן טוב כל שירי הפולקם של בוב דילן על שיר אחד וואי מגניב מה עכשיו הבת תגיד לי? לא כל כך נעים לראות גן סגור? ילדי יתחול לעין מה שאתה מדבר תראה מי שהלחין את השיר הזה של הדודאים, זה פיט סיגר, ובוב דילן הושפע מאוד ממנו. ולכן השיר של אביב גפן... האם אתה אומר לי שבוב דילן גנב מהדודאים? יאללה, עוד שיר גן. עוד שיר גן. האמת שאין עוד שירי גן. הילדה הכי יפה בגן. נכון, טוב, זה אבל, אתה יודע, זה קיצ'י מדי. זה קיצ'י מדי, פשוט לא עלית על זה. שכחת את זה. איזה שיר סודי הבאת, נועם פתחי, ממש ניצחת. טוב, דודי, מאוד כיף. מאוד כיף. תמיד הפינות שלך. באמת, אבל לא נכתב עוד שיר. תקשיב, אפשר לעשות... לא, לא, לא נכתבו הרבה שירים. יש גם שירים, אתה יודע, לא קירל וכאלה שכאילו חוזרים ללימודים, אבל... אפשר לבקש פינה לקראת הבחירות? יאללה, דבר עליי. שירים פוליטיים? כן, אני חשבתי דווקא על שירי בחירות. יאללה, שירי בחירות סגור, נעשה שירי בחירות. מה זה שירי בחירות? אפילו גם ג'ינגלים, נזכר בג'ינגלים גדולים. כן, ג'ינגלים זה מגניב. יאללה, דודי, זה הפינה הבאה שלנו. יאללה, דודי, תודה. דודי, התותח. תודה רבה. איזה כיף איתו, אה? כן, כיף איתו. אבל אתה יכול להוסיף לפינה יותר, כאילו, כי יש לך ידע מוזיקלי, אבל אתה לא מוסיף לה. אתה מביא את הילדה הכי יפה בגן, זה הכי שקוף. יש לך עוד שיר בגן או כיתה? מה, איזה שיר? תן שיר עכשיו, אני אמצא לך.